אני אומר ממש, הקצה המזלג, יש נושא של חופש. חופש, כן? חופש זה כלי לעשות אווירה טובה במשפחה. זאת אומרת, כל השנה אין זמן כל כך, אבא עסוק, אמא עסוקה. בסדר, נותנים יחס והכל. חופש זה זמן שאפשר לבלות עם הילדים. אבל יש שתי טעויות נוראיות שעושים בחופש. אחד, שהחופש עצמו נהיה מקום למריבות נוראיות. דיברנו על זה קצת פעם לפני, פעמיים, שלוש, לא זוכר. אבל הדבר השני הוא שחושבים שחופש זה בילויים. כמו אנשים שחושבים שפורים זה הלכת להצגה, כן, במקום לשמוח. אז אנשים חושבים שחופש זה בילויים. בילוי. כיף, לא יודע איך אומרים, לא כיף, אטרקציות. אתה יודע, אטרקציות? אטרקציות זה ללכת לספידי כיף, ללכת ל... לא יודע, כל מיני דברים כאלה. יש משפחות שהאירוע היחיד זה כשהולכים. אז קודם כל צריכים לבזבז מלא כסף ולהוציא, כל יום צריכים לחפש משהו, כן? זה, אבל הדבר הכי גרוע זה, החופש לא נועד בשביל לתת לבן אדם לאכול כאילו ממתקים בלי סוף, או לחילופין להיות בחוויות בלי סוף. זה לא תועלת גדולה, זה רק מעלה לו את המושגים, וככל שאתה שותה יותר הנאות, אתה רוצה יותר. זה טבעי. אני לא אומר זה נורא ללכת פעם, אבל החופש בעיקר צריך להיות בילוי משפחתי. אבל בכיף, לא בילוי... בילוי משפחתי בכיף, הכוונה שעושים מנגל זה כיף, כן? שעושים משחק חברתי, אני לא יודע איך אומרים את זה. זה כיף, שצוחקים ביחד זה כיף, כן? שמשחקים רמי קוב זה כיף, כן? אני מתכוון להגיד דברים שהם משפחתיים, כן? רוב האנשים חושבים שחופש צריכים לספק את הילדים, בייחוד שיש להם איסורי מצפון, שכל השנה הם עובדים מדי. אז יאללה, בוא נלך יום אחד לזה, יום אחד לזה. מה יצא מזה? הילד לא שבע אף פעם. תמיד יש מריבות בגלל שבהנאות תמיד אנשים לא דומים אחד לשני. והכי גרוע זה הורס את האווירה המשפחתית. כאילו, ביום-יום לפחות בלילה, אמא יושבת על סיפור, אבא תת נשיקה, וקצת מדברים. בחופש כל היום זה לאיפה הולכים, לאיפה הוא הלך ולאיפה הוא הלך. כן? צריך להתרגל שהכיף אצלנו בבית זה להיות ביחד. יש איזה כוח עצום, אין לכם מושג איזה כוח זה. בייחוד כשמתבגרים, זה נהיה בעיה עצומה. ילדים שלא התרגלו לכיף בבית, ודאי שבתור בחורי ישיבה, הם השתגעו אם הם לא ילכו עם חברים לצימר לכמה ימים. פשוט השתגעו מזה, זאת אומרת, אי אפשר לעצור אותם, אפילו אם אתה רוצה, כי הם חייבים, אין להם בילוי אחר.